שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-22 ביולי 2016. שבת שלום, סוף שבוע נעים לכולם, איזה כיף שהוא פה. יש לנו באמת ימים כל כך עמוסים, אנחנו מרגישים כאילו אנחנו גומרים אותם עם הלשון בחוץ. כל כך הרבה עומס באנרגיה השמימית בזמן האחרון ובחיים הפרטיים שלנו. עומס רגשי, עוברים מדבר לדבר, מדבר לדבר, אין זמן לנוח. אבל יוצא לנו טוב שבסופי השבוע לפחות יש לנו אספקטים נהדרים בשמיים לטעינת מצברים להנאה ולרוגע. וזה באמת היום שיש לנו היום. היום מתחיל עם ירח ממש שקט. ירח בדלי שהוא יען ושחור, הוא באמת שחור, כן? אבל הוא עדיין עושה אספקטים, הוא עושה משולש לווסטה. ואז בשעה 11:30 הוא עובר לדגים. מה זה אומר המשולש הזה לווסטה? זה זמן להיות נאמנים לעצמנו. זה זמן להיות נאמנים לדברים שחשובים לנו ואנחנו נהנים מהם בחיים. זה זמן להיות עסוקים בדברים שהכי קדושים לנו, שהכי ממלאים אותנו, שהכי מטעינים את המצברים שלנו. ויש לנו עוד דברים שתומכים בזה אחר כך. נקודה אחת חשובה, לפני המעבר הזה לדגים, הוא עושה 150 לשמש, אנחנו צריכים להיזהר היום. לא לשים את הרגשות לפני האגו, ומצד שני לא לשים את האגו לפני הרגשות, אלא לאזן בין השניים. להבין שיכול להיות איזשהו קונפליקט בין הרצון שלנו ובין הצרכים שלנו היום. בין הצד הנשי לבין הצד הזכרי. אנחנו היום צריכים ללמוד לעשות אינטגרציה חכמה של שני הצדים האלה. ואז הירח עובר לדגים, מביא איתו אנרגיה הרבה יותר רגועה, הרבה יותר לא קשורה לימות השבוע העמוסים, בשעה 11:30 בצהריים, עם משולש לג'ונו, עם משושה לסרש, שאלה זמנים שאנחנו יכולים לקחת את האנשים שקרובים אלינו, ומאוד מאוד ליהנות, בין אם זה מאוכל, שתייה, מיציאה לטבע, מחוויה משותפת, מלהרגיש את השמיים מעלינו, את הרוח בעצים, את החול בין האצבעות, את המים ברגליים, לא משנה מה זה יהיה. זה זמן מצוין להתחבר מחדש לשקט, לשלווה, לאהבה, להנאה. תיקחו את זה כמזון רגשי ליום שישי הזה. ממש ככה, מזון רגשי, אחרי שלאורך השבועות האחרונים אנחנו באמת מצריכים להוציא לא מעט אנרגיות רגשיות. ואז יש לנו יום שהוא בסך הכל יום נהדר, מאוחר בלילה, בסביבות 1-2 בלילה, אם אנחנו נשארים מרים מאוחר, אז זה כבר מתחיל להיות רגיש, וההשפעה הרגישה הזאת, ואולי אפילו קצת דיכאונית, נשארת איתנו עד שבת בבוקר, בשבת בשעות הבוקר המאוחרות היא עוזבת אותנו, אז אם אנחנו קמים ככה על צד שמאל ביום שבת, לא לדאוג לקראת הצהריים, זה כבר עוזב אותנו, זה בגלל שהירח מחובר לנפטון שעושה אותנו מאוד מאוד רגישים, ובמרובה לשבתאי, שזה קצת זמן של דיכאון, קצת זמן של דכדוך, והרגשה שאין אולי מספיק תמיכה מצד אחרים. משהו מאוד חשוב שקורה בשמיים, השמש עוברת לאריה, מזל טוב לכל האריות. וכשהשמש עוברת לאריה, היא נמצאת במקום הטבעי שלה, אנחנו מבקשים יותר מהחיים, אנחנו לוקחים יותר חלק בחיים, אנחנו באנו ליהנות, כפי שנאמר בעגה המקומית. כולנו נרגיש שאנחנו לא מתפשרים בשבועות הקרובים, שאנחנו רוצים לסחוט את המיץ מהחיים, ואיזה זמן הוא יותר נפלא לעשות את זה מאשר הקיץ. אז שיתחיל לנו יופי של סוף שבוע, כאן בועז פיילר, הנה ג'ורג'ה, נזכרת להגיע, ג'ורג'ה באה בסוף. לא להתגרד, לא להתגרד. להתראות ותודה שהקשבתם.